בעולם יש מלחמה. מלחמה תרבותית, רוחנית, שפועלת ויורדת עד לעומק הלב והנפש של כל אחד ואחד מאיתנו. האם עכשיו אנחנו מקבלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, או חס ושלום אנחנו כופרים במלכות של הקדוש ברוך הוא? המלחמה הזאת יורדת עד לפרטים ופרטי פרטים של החיים שלנו. זה מגיע עד לרגעים, לדקות שבהם שאנחנו עוברים בתוך היום יום. זה מתבטא בכמה וכמה רובדים, בכמה וכמה נושאים ועניינים. אחד הדברים החשובים ביותר זה הנקודה של הקדושה והצניעות. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, מדבר איתנו, תתנהגו בקדושה, תתנהגו בצניעות, תלכו בבגדים צנועים, תשתדלו לשמור את העיניים, ואילו הסמך מם וכל כוחותיו צועקים ניאוף, תאוות, הפקרות, אין גבולות. אחד המקומות שבהם עם ישראל וכל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי מתמודד איתו, וההתמודדות היא מלחמה קשה מאוד, כי היצר הרע שם משתולל מבית ומשתולל בחוץ, משתולל במדיה ומשתולל בכל מקום, בכל אתר ומשתולל, והשנה הזאת החריף והקצין את זה, את המלחמה שלו, שהנקודה שלו זה למעשה להוביל את העולם ואת האדם להפקרות. אין גבולות, אין דין וחשבון. המלחמה שלנו זה להתחבר עם מלכות השם, זה לקבל על עצמנו, לקבל על עצמנו התנהגות בצניעות, שמירת עיניים, שמירת המחשבה, להשתדל להתנהג כשורה גם במעשה ובדיבור, לכבד אחד את השני ולא לזלזל בתוך ניאוף והפקרות. אבל המלחמה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. אחת הנקודות החשובות ביותר במלחמה שלנו על כל הנושא הזה, זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא והרצון בלב האדם. נכון שיש הרבה פעמים מצבים שאדם לא יכול להחזיק מעמד. היצר הרע יותר חזק מאיתנו. אמת, יש הרבה פעמים מצבים כאלה שהיצר הרע יותר חזק מאיתנו. הוא יותר חזק מאיתנו, הוא לא יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. בורא עולם יותר חזק. מה עלינו לעשות? גם אם חלילה עובר ניסיונות, קשיים, התמודדויות, לא להפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כל הזמן לבקש ממנו, אבא תעזור לי. וצריך לדעת, מי שידבר עם הקדוש ברוך הוא, מי שיגלה לפעמים כל יום, יגיד תיקון הכללי, תהילים, ידבר עם הקדוש ברוך הוא, בשמיים הוא זכאי גם אם אינם, גם אם מעשיו עדיין לא כראוי. גם אם אנחנו עדיין לא מצליחים להיות צדיקים, אם האדם צועק, מדבר, פונה לקדוש ברוך הוא, בשמיים הוא נקרא זכאי. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.